שלום, אני דוד, והיום ניפגש שוב ונמשיך לטפל בקיבוצים אופקיים. בפעם הקודמת אנחנו ראינו שכאשר יש לי שתי נקודות שנעות על מעגל היחידה, הנקודה שיא השחורה והנקודה די הכחולה, ואני מתאר את הגובה שלהן בהתאם לזמן באמצעות גרפים, הגרף של הנקודה השחורה זה נותן לי בדיוק את סינוס. וראינו שהגרף הכחול שמתאר את התנועה של הנקודה הכחולה הוא למעשה קיבוץ אופקי פי שניים של הגרף השחור. קיבוץ אופקי פי שניים של סינוס. מה שאנחנו נעשה היום, ננסה למצוא ולברר מהו בעצם הביטוי האלגברי שמתאר את הדברים האלה. כלומר, נחפש את הביטוי האלגברי ואחר כך נעשה אותו דבר לגבי קיבוץ אופקי של קוסינוס. ובכן, איך נמצא, מהו הביטוי האלגברי של הגרף הכחול? הגרף הכחול פה הוא קיבוץ אופקי פי שניים של הגרף השחור. הגרף השחור הוא סינוס. כדי לתאר לעצמנו מהו הביטוי האלגברי של הגרף הכחול, אני צריך למצוא איזושהי נקודה כלשהי על הגרף הכחול. בחרתי סתם נקודה A כלשהי, יש לה שיעור X X ושיעור Y Y. ואני לא יודע על זה כלום. איך בכל זאת אני יכול לדעת משהו על הדבר הזה? באופן מקורי, מאיפה הגיעה לי הנקודה A? היא הרי קיבוץ אופקי של הגרף השחור. היא בעצם באה מהנקודה B אחרי שכיווצתי את הגרף P2. מה יכולה להיות אותה נקודה B? הנקודה B, יש לה קשר כלשהו לנקודה A. כיוון שהכל היה אופקי, שיעור ה-y חייב להיות אותו y, הכל זז במקביל לציר ה x, לכן שיעור ה-y הוא אותו y. מה יכול להיות שיעור ה-x? כיוון שזה היה כיווץ אופקי פי 2, כיוון שדחסתי את זה פי 2, אז אם בנקודה a יש לי x, זה מחייב שבנקודה b יהיה לי double x, פעמיים x, ורק כשיש לי פעמיים x ואני מכווץ מקו... מקו... את זה פי 2, אני אגיע חזרה ל-x. כל זה אומר לי שאני יכול לדעת מה השיעור הראשון של הנקודה b הוא 2x והשיעור השני הוא אותו y כמו בנקודה a. עכשיו, מה יכול להיות y? על הנקודה b אני יודע שהיא נמצאת על הגרף של סינוס x. אם היא נמצאת על הגרף של סינוס x, בהינתן השיעור הראשון, אני יודע בדיוק. מה יהיה השיעור השני? השיעור השני צריך להיות y הסינוס של השיעור הראשון. ולכן, אם ה-x הוא 2x בעצם, אז ה-y הוא הסינוס של 2x. קיבלתי שהנקודה b, שתי הקורדינטות שלה, שני השיעורים שלה, 2x, סינוס של 2x. מה קורה עם שיעור ה-y של הנקודה a? אתם זוכרים שאמרנו שזה בדיוק אותו שיעור y של הנקודה b. ולכן, ולכן זה חייב להיות גם כן סינוס של שני x. כלומר, מה קרה לי? בעצם קיבלתי פה שהנקודה a, השיעור הראשון של ה x, והשיעור השני שלה סינוס של שני x. כלומר, הגרף שקיבלתי, הגרף הכחול, הוא בעצם g של x שווה סינוס של שני x. המשמעות של זה, שאם אני לוקח ומכווץ את הגרף השחור פי שניים, במקום לקבל את סינוס x, קיבלתי את הסינוס של שני x. מה קורה לגבי קוסינוס? מישהו יכול לדמיין לעצמו איך יראה הגרף של קוסינוס של שלושה x? זה בעצם אותו גרף של קוסינוס כשדחסנו אותו באופן אופקי פי שלושה. תחשבו שפשוט הנקודה שמסובבת על המעגל היחידה מסתובבת פי שלושה יותר מהר. נחפור בזה בהמשך. לסיכום, ראינו שכאשר אנחנו מקווצים את הגרף של סינוס פי שניים, אנחנו מקבלים את סינוס 2x באופן דומה, נקבל את קוסינוס 3x כאשר אנחנו מקווצים באופן אופקי את הגרף של קוסינוס. אני דוד פיילכנפלד, נמשיך לחפור בעניינים האלה במפגש הבא. תודה רבה.